יש לנו עוד וואו בשבילכם. כמו כל שנה, הגענו לשלב הכי מקסים בנשף, החבר'ה של תיכון לב הכפר עם השיר המסורתי. והפעם אני אומר לכם, הם יתעלו על עצמם, ואני לא אומר את זה רק כבן שלי משתתף. בן שלך, בן הלוזר שלך, אתה מתקרב. די, חוסן, אנחנו צריכים לעלות, בוא. מה די, מה, מה, זה לא עובד, זה לא עובד, הזבל הזה, את לא מבינה, לא עובד, הנה, רואה? לא עובד, הנה, נפל, גם זה נפל, הכל, פנק טוב, לא עובד. מה עובד, תרנטן? אז, קהל נכבד, אני שמח להזמין לבמה את החבר'ה של תיכון לב הכפר עם הנאמבר המשגע. עוד אומרים משגע, זה בסדר? הזוג הזה, תרימו, תרימו להם, נו. אם את רצינית, בטח את יודעת שיש לי תוכנית. בטח יודעת, בטח יודעת, אבל אני אמיתי, בטח את יודעת שהיום עציתי. בטח יודעת, בטח יודעת, אני לא מאלה שיודעים אותך. שרוצים אותך תני לי רגע לעבוד בואי נהיה הזוג הזה אם את הזוג הזה חתונה קיפת הלב שלי מתנה ובואי נהיה הזוג הזה כל הדיבור הזה מיותר בסיפור שלנו מותר לקנה בלי להם לקנה מדהים. לא יודע, לא התחברתי לשיר קצת. מה קרה לך? היינו השיא של האירוע, שום דבר לא יכול להיות על אותה זה. אפשר לקבל את המסיבה. כן, אה?